שלום לכולם, כאן רוצה לצחיק בית הרגולות בחלל. הם בחלל. אז כאן אנחנו עושים את זה. הקטימון שלי אוקיי, התחלה לא טובה. מה קיבלתי? פאק יו, פאק יו, פאק יו! אולי לא! טוב, יום שלך. בפרק שלך. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, גודנס. אני לא רוצה להפסיד את יש לך מהתחלה. סנטה תביא. חזרנו להתחלה. טוב, זה קודם. Oh my goodness.
אוקיי. טוב, אז תודה שאתה. ויאללה ביי.